Group USA. Thank you. תנו להם מחיאות כפיים ואותה רבותיי, נבחרת שהגיעה מארצות הברית. עשו את הדרך הכי ארוכה. אני רוצה להזכיר לכם שמחר תחרויות הג'וניור יתחילו בשעה 10:30 בבוקר, ותחרויות הגמר של הגרנד פרי יתחילו בשעה 4 בדיוק של האינדיבידואל, ותחרות הגמר של הקבוצות יערכו בשעה 6:05. אז כדאי להיות פה מחר כל היום, גם בבוקר, גם אחר הצהריים, גם בערב. ואנחנו מוכנים לקבוצה הבאה.